מתחילים, ביקורת אוכל של ניב גלבוע. הקינוח שהציל. בוא נראה מה היה כזה טוב בקינוח שהציל את המסעדה. טוב, אנחנו באחת הערים היפות, מפוארות, עיר ואם בישראל. אני אף לא זוכר את השם שלה, אני תכף אזכר. פתח משהו. פתח תקווה. אתם שמעתם עליה בטח, אולי אתם גרים בה? אוי, עיר קולינרית נוראית פתח תקווה בדרך כלל. לא, אין סיכוי. טוב, אנחנו הולכים למסעדה כשרה שהמליצו לי עליה בשם מריונלה. הנה הגעתי, למה אני לבד פה וזה נראה סגור? לא, זה פתוח כולה. צ'אט, מישהו פה מאזור המרכז ואכל במסעדה מריונלה? מישהו פה מאזור המרכז, פתח תקווה, והיה במסעדה הזאת? יש לכם איזה פידבק? אתם יודעים משהו על המסעדה? מישהו אכל? מישהו לא אכל? כאילו מישהו אכל במסעדה הזאת, צ'אט? בחיים לא שמעתי את השם הזה מריונלה ועוד מסעדה כשרה. בואו נראה. במזגן, בואו. ביקורת מסעדות. וואו, איזה חום. מה נשמע? באתי לאכול. וואלה, המסעדה מעוצבת קצת כמו חדר אוכל של בית מלון. העיצוב של המסעדה מזכיר לי חדרי אוכל של בתי מלון, צ'אט, לא יודע למה. תודה רבה. מה שלומכם? שלום. אז ככה, אתם פעם ראשונה פה, נכון? למה אתם? אני לבד פה, אל תתעלמי ממנו, הוא לא קיים, הוא לא אוכל. כל פעם הצלם לא קיים, תתעלמי, אתה לבד פה, אני לבד פה. הוא רק עושה רעש כל היום, ואני מקווה שבאת שבע היום. אני באתי לכאן כי המליצו לי על המקום, אני חייב לומר שזה מקום כשר ואמרו שהוא טוב. נכון. עכשיו תוכיחו, מה זה העסקיות? תוכיחו. אז ככה, יש בעצם שתי אפשרויות של עסקיות בשעות הצהריים. אפשרות אחת 10% על סך ההזמנה שאתה לוקח. אתה מזמין מה שאתה רוצה, התפריט מקבל 10% בסוף. האפשרות השנייה, אתה בעצם בוחר מנה עיקרית, זה יכול להיות מנה של דג, מנה של פסטה, מנה של פיצה, ואז אתה מקבל מנה מהראשונות. פסטה טריה שמיוצרת מדי יום? נכון. או? כן, זה המכונה של הפסטה, צ'אט. פה יש כזה חדר פסטה. מה קורה? אנחנו בפתח תקווה. חדר פסטה. בחדר פסטה. תתפלא שפתח תקווה זה מעצמה ככה מתפתחת. מעצמה מתפתחת? אז אני אחשוב קצת, תביא לי בינתיים. על מי עובדת? איזה מעצמה ואיזה מתפתחת פתח תקווה? נו באמת צ'אט. מים מינרלים מוגזים יש? זה פרללה. גדול. סבבה. תודה. הם כבר התחילו איתי טוב, כי הפרללה הגדול עולה 24 שקל. זול, צ'אט. זול יחסית לפרללה גדול למים מינרלים מוגזים שבדרך כלל זה 28, 30 שקל וכאלה. מים מינרלים מוגזים באשכרה 24 שקל, מחיר מעולה, כאילו צ'אט, זול. לא 29, לא 34, וגם נתקלתי ב-40. אולי משתלם לאכול בפתח תקווה. יש לי שאלות. כן. ספגטי שחור דלמר, כן. ספגטי במקומות נורמליים עושים עם הדיור של הדיונון. נכון, אז אצלנו מערבבים את זה עם אבץ. אבץ. עם אבץ. אוי, ספגטי עם אבץ, צ'אט, אני מכיר את הספגטי השחור עם הדיו של הדיונון, אחי. זה נראה הדבר הכי לא מזמין שיש, לאכול אוכל שחור, צ'אט. הייתם אוכלים אוכל שחור? כאילו... באמת, אחי, הפסטה באמת היא בצבע שחור, כאילו שמו עליה איזה צבע מאכל, זה לא יודע, משהו שצובע אותה בצבע שחור. זה מרגיש לי כזה לא טבעי לאכול את זה. מרגיש לי לא טבעי לאכול את זה, זה אותי אישית לא מזמין. ואני אוכל הרבה דרך העיניים, צ'אט, לפני שמשהו נכנס לי לפה בכלל. אז למה זה כזה יקר? כי המנה ממש טעימה. כן, ניקח את הספגטי השחור. סבבה. ראשונה, מה היית ממליצה לי? וואו, ספגטי ב-130 שקל. מבחינת הראשונות דגים נעים אתה אוהב. אז יש את הטרטר טונה אדומה שזה מנה ממש מצוינת. גם הרנצ'ינים ממש טעימים, כי הם לא מגיעים כזה על רוטב עגבניות, זה מגיע לשמנת קמעין. וזה עשוי שמנת מעין. בטטה? מה זה ריזוטו בטטה? האורז עצמו זה כזה אורז ריזוטו שמבשלים את זה בציר של בטטה ודלת הרמונים. אז מנה ממש מיוחדת. מעניינת. אם בא לך משהו כזה יותר קליל לפרשי, או סלט פנצנלו או סלט קייסר. בוא ניקח את הארנצ'יני. את הרנצ'יני סבבה. כן, ועדיין אנחנו נהיה חייבים ברור שהוא ילך על הארנצ'יני, צ'אט. לבדוק פיצה. יש בגדול את הפיצה התחתונה שזה פיצה קואטרו, 4 גבינות. 4 גבינות. היא גם לא כבדה מדי, כי אין שם איזושהי כמות מפוצצת של גבינות, אז זה ממש טעימה. וגם הקרצ'ופי, אם אתה אוהב ארטישוק. הקרצ'ופי.
ארטישוק אבל של איטלקי מקוסק שימורים כזה, לא ישראלי. לא, בואי ניקח את זה בסדר, כולם עושים את זה. 4 גבינות נראה לי טוב. 4 גבינות, סבבה, ואת הארנצ'יני אתה רוצה כזה בינתיים לפתיחה, כי זה כזה... בוודאי. אני רוצה ארנצ'יני, ואז את הפיצה ואת הזה אפשר להביא ביחד. את הפיצה ואת הדג? כן, או שדעת מה, משהו מוכן ראשון שיצא. תודה רבה. טוב, בהתחלה מה שמוכן ראשון שייצא. מבטיחה, מחירים לא זולים. המחירים לא זולים, חוץ מהמים מינרלים מוגזים, הכל יקר, אבל זה נראה כאילו, לפי, הוא אומר, ההתחלה מבטיחה, הוא עוד לא טעם כלום, אבל הוא אומר את זה כי יש איזה רעיונות של השף, ארנצ'יני, בטטה, וכל מיני דברים כאלה שהם לא רגילים בדיוק. פסטה עם אבץ וכאלה, זה דברים שהם יותר מיוחדים, שאתה פחות שומע אותם בארץ, במיוחד במסעדות כשרות. אז זה מראה לו על שף עם מחשבה, כאילו על שף של המקום שחושב, אבל בוא נראה, הטעם ידבר, צ'אט. נראה לי מחירי תל אביב, למרות שאנחנו בפתח תקווה, חוץ מהמים. טוב, תכף נראה איך האוכל. יש לך פה את הארנצ'יני כאמור. תודה רבה. נעביר לצלחת. את האמת, הארנצ'יני נראה ממש טוב עם הרוטב הלבן מלמטה, צ'אט. בדרך כלל זה בא על רוטב עגבניות כזה, הארנצ'יני, אבל על רוטב על שמנת קמעין, זה נשמע מפתיע, מעניין, בוא נראה איך אתה. ארנצ'יני טעים, פריך. לא ממש מרגיש דלה, אבל יש לי בעיה אחת, הרוטב. יש לו טעם לוואי, רוטב... מה, צ'אט, מרק עוף? וואלה, כמה פעמים ניב התלונן על זה, ששמים אבקת מרק עוף בתוך הרוטב. מה, זאת בעיית המרק עוף? שוב, מרק עוף? לא נראה לי. אבל הרוטב מעניין איזה טעם לוואי יש לו ברוטב. גם דליל וגם פחות טעים לי. מרגיש לי פטריות, אבל לא יודע, לא רוצה סתם להאשים שזה אבקת מרק פטריות או משהו, אבל לא... יכול להיות אבקת מרק. הארנצ'יני עצמו טוב, הייתי משפר את הרוטב, נחכה לשאר. הפיצה נראית מעולה, צ'אט. הפיצה נראית מעולה, היא נראית ממש מזמינה, אחי, ממש בא לי לתת בביסט, כאילו, היא נראית ממש מעולה. יש לך פה את הפיצה, קואדרו פורמאג'י. מבחינת כזה דברים בצד, אתה רוצה צ'ילי, אורגנו, טבסקו, פרמיז'ן? לא, פרמיז'ן לא, גם עוד גבינה להוסיף. צ'ילי וטבסקו מחליט, תודה. מכירה את הבדיחה על ההוא שהזמין פיצה ושאל... למה הביאו לו את הזה, צ'אט? באיטליה בדרך כלל הם גוזרים את זה עם מספריים. ומוזר שהם לא חתכו לו את זה במטבח והביאו לו הוא לחתוך את זה. זה גם מוזר לי. שאלו אותו בכמה חתיכות. אז הוא אמר, מה זאת אומרת, מה האפשרויות? אמרו לו 6, 4, אז הוא אמר, ברור 6, אני רוצה פיצה גדולה. זה מצחיק באמת, זה בדיחה של חנה לסלו, שאני הורס אותה כל פעם, תודה. יש לנו בעיה קטנה שהפיצה מתנתקת לה מהבצק, זה אומר ששמו יותר מדי דברים כבדים, וזה לא מתאחד בבישול. אמנם 4 גבינות, אבל כמויות... וואלה, כמויות לא נכונות שם על הפיצה, שעצם זה שהיא ככה נופל והכל מתנתק ולא באמת מחובר לבצק, זה אומר שיש יותר מדי משקל על הפיצה. כנראה גדולות מדי, שלא יהיה חם מדי. נראה ביס נהדר, צ'אט, אבל לא נראה לי שהוא כל כך אהב את הפיצה. זה נראה ביס נהדר, באמת, אחי. זה נראה... אני אישית אוהב פיצה עם מלא גבינות, אבל לא יודע מה זה הגבינה הזאת, היא נראית כאילו היא לא הותחה או לא נמסה מספיק, אבל וואלה, הפיצה נראית מעולצת. נראית מזמין בטירוף, כאילו... הפיצה היא נורא קטנה. וזה לא בגלל שאנחנו בעסקית, זה בגלל הגודל, זה ממש פיצה אישית לחלוטין. אני רגיל שקצת יותר גדול, אז שרוף מדי בצדדים. יש ממש טעם של חריכה בפה, כי זה שחור. תסתכלו, זה כבר הפך להיות בצק שחור לגמרי. ממש מפוחם. היו צריכים לשים את הפיצה איזה דקה פחות בתנור, ואז היא הייתה הרבה יותר טובה. חצי דקה. עדיף שלב אחד לפני. ואני אגיד לו משהו. השילוב של הגבינות עם העגבניות לא מרגש, ויש פה גם פטרוזיליה לפי דעתי. כשלא הייתי מוסיף פטרוזיליה, הייתי מוסיף דברים אחרים. מה קשור פטרוזיליה לפיצה? עכשיו באמת שאני חושב על זה. זה נראה טוב לעין, כן, אבל
שמים איזה עלה אחר, צ'ט. דרך אגב, אני שם כמה עלי בזיליקום רוקט. עלה בזיליקום, אמת. בזיליקום בדרך כלל שמים על פיצה, לא שמים פטרוזיליה. מי אוכל פיצה עם פטרוזיליה? שמים עלה זה בזיליקום בגלל דגל איטליה שהוא אדום, הרוטב, לבן, הגבינות וכאילו ירוק העלה בזיליקום. משם זה בא. אחרי, כמובן, המרגריטה. הזה, מה שהופך את הפיצה ליותר טעימה, פיצה בינונית טעימה. היא דווקא נראית מעולה, חוץ מהזה שזה באמת טיפה חרוך מדי בקצה, אחי, ושרוף מדי. זה יכול לבוא או ששמו את זה איזה דקה בתנור יותר מדי, או שפשוט התנור לא מכוון למעלות נכונות. וחבל, הפיצה נראית ממש טוב, חבל שזה הרס אותה כאילו. אתם רוצים שאני אפנה לכם רק משהו לפני זה? לא, אין צורך. נשאיר לך שאריה, או כמה משולשים טובים בשבילך. ספגטי דל מרה. ככה זה בא, עם הסירה מלמעלה. הספגטי דל מרה הזה, צ'ט, הוא נראה טוב כמנה, אבל לא יודע, צ'ט, זה מרגיש לי סטייל של תולעים כזה, אני לא יודע, אני לא יכול לאכול אוכל שהוא נראה לי לא טוב, אחי. המנה לא נראה טוב, צ'ט. לא נראה טוב, כאילו, צר לי, אני אישית לא יכול... אני אישית, אחי, מה, אתה משלם אקסטרה כסף כי הפסטה היא בצבע שחור? לא רואה סיבה. הוא מנה מאוד נדיבה. וואלה. מאוד נדיבה של דג. וואלה, בדרך כלל שמים חתיכה אחת של דג, פה שמו 2, מנה באמת נדיבה, הרבה בשרנית, הרבה זה, אבל זה לדעתי בגלל המחיר, צ'ט, המחיר הוא לדעתי 130 שקל, משהו כזה. אז בגלל זה, כדי להצדיק את המחיר, אז שמו עוד חתיכת דג. וגם טעימה. אבל באנו להרגיש לך הכל ביחד, נכון? אז הנה הפסטה. עבודת יד עם אבץ. למרות שדיונון זה יותר בריא, אני חושב כי זה טבעי, אבל ברוב המקומות כבר לא משתמשים בדיונון, בדיו, אלא באבץ. אז זה לא כזה נורא. אבץ, בוא נראה. אתם יודעים שאסור להגיש כף. זה לא נראה ביס טוב, צ'ט. זה לא נראה ביס טעים, אחי. צ'ט, הייתם אוכלים את זה? את האמת. לא יודע, משהו בביס הזה לא מזמין אותי לאכול. יכול להיות שזה מנה נהדרת, אבל אני אוכל הרבה עם העיניים, ולי זה לא נראה טוב באופן אישי, כאילו. זה מרגיש לי לא טבעי, זה לא מרגיש לי פסטה טבעית, כאילו. עם כל פסטה שנראית בצורת ספגטי. זה מקובל עליי. זה טוב מאוד להכניס לפה ככה, לא להתבייש. משהו חסר לי, זה משגע אותי. כל המנות שלהם אנמיות, חסר לי טבלון פה. אני מרגיש את השמן. אין לך פרפיות. תודה. הייתי הכל בסדר, אבל אני מאמינה שאת התשובה אני יודעת, אז ככה ש... התשובה את יודעת, כי בדרך כלל התשובה שלי זה תראי בביקורת. יפה, גם צופים בנו בפתח תקווה, זה טוב. אולי אני אשנה את דעתי על העיר. יפה, תראו בביקורת. וואלה, עצבים שמואל, עצבים אחי. הזאת. הדג נורא טעים. הפסטה קצת אנמית, גם הקישואים וזה. לא יודע, אולי חסר אפילו מלח. אולי זה מה שיעזור לי. אולי זה מה שירים לי את המנה, בואו נראה. דווקא אני לא מסכים איתו, הפסטה הזאת נראית מבחינת הרוטב, מבחינת הירקות והכל, קישואים, העגבניות, הכל נראית ממש מלאה טעם. אני לא יודע למה הוא אומר שזה אנמי, אולי כי אני לא תואם את המנה, זה כאילו... מהעין שלנו זה נראה כזה מלא רטבים, מלא תבלינים, מלא הכל, אבל... טוב, הוא זה שבאמת אוכל ותואם את האוכל, אז הוא יכול להגיד לנו אם זה... מה חסר ואיזה טעמים בדיוק חסרים. אז כאילו... זה, אבל המנה הזאת כאילו, מבחינת... אם הפסטה הייתה בפסטה בצבע רגיל, הייתה מאוד מזמינה לאכול, היא נראית מנה ממש טובה. 2 חתיכות דג, מנה עיקרית, כאילו מנה עיקרית, יש בה גדולה יחסית, אבל שוב, אני אישית לא הייתי אוכל את זה. וחבל שהוא התבאס על הטבלון, למה היא נראית ממש מתובלנת מפה, הפסטה לא נראית חלקה, כאילו אין עליה כלום, בלי רוטב, בלי שום דבר. אז יכול להיות. כנראה גם צנוברים, ויש איזה רוטב פה למטה שלא מגיע לשום מקום. פשוט שכחו לשים מלח. מחבל. אבל זה לא מה שהורס. שכחו מלח, אבל זה לא מה שיוריד להם את הציון. הציון לא קם ונופל על כמות מלח במנה. ככה אני יודע לפחות מניב גלבוע. מנה, כי אנחנו יודעים להוסיף מלח לבד. עכשיו, המנה הזאת טעימה מאוד. היתרון הגדול שאנחנו במסעדה כשרה,
ולכן הקינוחים צריכים להיות וואו, שמנות, קרמים, הכל, שזה אכלנו דגים, לא? ולא איזה סטייק. בואו נראה מה יש. אני אשמח להציע לך תפריט. רק לפי השם של הסרטון צ'אט, אנחנו יודעים שהולך לבוא קינוח בן זונה, כי זה הקינוח שהציל את הציון, ככה קוראים לסרטון. אז בטוח יהיה קינוח בן זונה, בוא נראה על מה המלצרית ממליצה, כך הוא אוהב לתת להם להמליץ בדרך כלל. קינוחים. יש קרם לימון, זה כזה קרמבל בציפוי של שוקולד לבן, כזה שכבה ראשונה, מעל זה יש לך, יושב כזה הקרם לימון ומרנג שככה שורפים אותו טיפה מלמעלה. כאילו הוא כמו פאי לימון בלי הבצק. סוג של כזה בצק מפורק וכזה רוטב של פירות יער מסביב. ממש טעים. ומה עוד? יש גם תירמיסו שמכינים פה קרם ברולה. לא, לימון. ככה אני, והוא לא אוהב את הקינוחים המתוקים, שאתה אוהב את הקינוחים הלימוניים, החמצמצים יותר. זה מה שהוא אוהב, ככה הוא תמיד. הקינוח לא נראה ויזואלית הכי יפה לפי מה שמראים לנו כאן, אבל וואלה הוא נראה מזמין לאכילה, אבל הוא לא מסורטט הכי יפה. יש קינוחים שהם ממש נראים כמו ציור. זה לא אחד מהם, אבל נראה טעים מאוד. יש לך פה את הקרם לימון, מומלץ שתיקח ביס עם כל המרכיבים של המנה. ככה ממש. טוב. תתאהבו. לא רוצה. כל המרכיבים ביחד, כמו חורנית. זהו, מתחילים ללמד אנשים איך לאכול, מביאים להם הנחיות. איך אני שונא את זה במסעדות צ'אט, שתמיד אני עכשיו יצאתי לדייט עם האקסיט נגיד, או עם בחורה שיצאתי איתה לא מזמן. המלצר אומר לנו איך לאכול, אחי, נותן לי הנחיות איך לאכול את המנה, אחי. כוס אמא שלך, יא מלצר מניאק, אני יודע לאכול, אחי. מה זה משנה? למה אתה מסעדת משלן ש19 הטעמים ו17 המרקמים, אחי? יאללה, אחי, תשחרר אותי, תן לאכול בכיף. ככה, זה ככה. טוב שלא אמרו לו כמה פעמים ללעוס את זה בפה, כדי שיהיה ירידה לגרון הכי אפקטיבית והכי טובה. נראה טוב, נראה טעים. וואי, אין לכם מושג כמה אני נהנה. הרבה זמן לא אכלתי קינוח לימוני כל כך טעים. אתה ממש מפצה אותי על המנה הראשונה והפיצה. לא, אבל זה נחמד. כי גם הקרם לימון עשיר ונורא טעים. הקרם לימון הזה נראה מעולה, צ'אט. וזה המרן גם נראה טוב, צ'אט. שילוב של שניהם זה אימא ואבא לאחי. זה פסיכי. זה אימא ואבא לה. וגם יש כמות אדירה של קרם ומרנג ופחות בצק, כמו שאני אוהב. בול. כמו חורני אני אוכל, אבל היא נתנה לי את ההוראות. זה 10% הנחה בחשבון בגלל שזה צהריים. נקסט. תודה רבה. טוב, בואו נראה מה קורה פה. המים 24. טוב, צ'אט, 320 שקל, 355, אם אתה בא בצהריים יש לך את ההנחה 10%. המים מינרלים מוגזים, אחלה מחיר, 24 שקל למים גדול, בדרך כלל זה נע בין 28, יש כאלה מקומות של 40 גם, מחיר סבבה לגמרי. ראשונה זה קצת יקר, צ'אט, הרנצ'יני הכתומים הזה קצת יקר, 62 שקל. ספגטי שחור, וזה הפיצה, צ'אט, 86 שקלים לפיצה, 4 גבינות, זה מחיר עוד לגיטימי, אבל יחסית היא פיצה קטנה, יחסית פיצה אישית. אז טיפה יקר המחיר הזה, שני אלה יקרים, זה מחיר סבבה, ספגטי שחור עם דג, זה מחיר סבבה לגמרי. הקינוח אחי, עם איך שהוא נראה ועם הכמות מרן והכמות קרם לימון ופחות בצק ופחות הכל, מחיר שווה לגמרי, 320 שקל אחרי ההנחה של 10% עסקי צהריים, וואלה מחיר סבבה לגמרי, ארוחה לזוג בכיף, בכיף. המחיר מאושר, המחיר הוא אש. הרנצ'יני 62, הפיצה לא רואה טוב כבר, אני אומר, מזדקן 86, קטנה, הספגטי 128 שקלים, לא זול. הקרם לימון 55, כל האוכל הזה עולה 355, אבל יש לנו 10% הנחה, אז רק 320. האמת, זוג היה אוכל את האוכל הזה, והיה סובע אני חושב. אז המחיר לא בשמיים. לא, המחיר סבבה לגמרי, צ'אט, 320 שקל לארוחה לזוג בצהריים. הצגה, באמת הצגה. וואלה, מחיר סבבה. האינדיבידואל קצת יקר, אבל כטוטל של ארוחה זוגית, מחיר סבבה לגמרי. עכשיו השאלה היא כמה יהיה במדד, צ'אט. השאלה היא כמה ניב ייתן במדד.
מצד אחד, המנה הראשונה עלו תלונות על הרוטב, שהוא היה טיפה נוזלי מדי עם טיפה טעם לוואי. הפיצה היה לו טענות על זה שהבצק מתנתק וטיפה שרוף מדי. על המנה השלישית של הפסטה, הוא נהנה מהדג מאוד, אבל היה חסר לו מלח. היה חסר לו קצת מלח בזה, על מלח לא מורידים ציון, אתה יכול להוסיף לבד. ואת הקינוח הוא מאוד מאוד אהב, צ'ט. המכלול של כל האלה, לפי מה שאני מכיר את ניב, זה בין 6 ל-8, אני אלך על 7 סולידי באמצע. והמחיר הוא גם בסדר, והשירות היה מעולה, 7 סולידי. צ'ט. למרות הרצון הטוב, השירות הנפלא, ואפילו המזגן שעבד נהדר, האוכל היה בינוני, או שהיה חסר תבלון, או שהתבלון היה לא טוב, או שהייתה אי הבנה איך לרקוח את המנות, וחבל. מה שכן הצטיין שם זה הקינוח. הקינוח הציל את הארוחה הזאת, הוא היה פשוט מעולה. נכון, גם הדג היה טעים, אם היה שם קצת מלח על הפסטה. 6.5 במדד שלנו. טוב, 6.5 ציון לגיטימי, צ'ט, הוא לא אהב את רוב המנות, כל מנה היה לו בעיה אחרת חוץ מהקינוח. 6.5 ציון לגיטימי לחלוטין.